תן לי להפתיע אותך, קלמן. קדימה. תן לי ממש להפיל לך את הלסת על השולחן שתתרסק. יאללה. אנשים מגיבים חזק יותר לחדשות שליליות מאשר לחדשות טובות. אתה נפלת, נכון? מה, אתה מזלזל במחקר עכשיו? לא, חס וחלילה, אני רק אומר, כאילו, נו. ומה הבשורה? שלום דוקטור לירז מרגלית, מומחית להתנהגות בעידן דיגיטלי. הלאה, אני ארד טוב. התנהגות אנושית בעידן דיגיטלי. לכאורה לא מפתיע. זה באמת לא מפתיע. והטיית השליליות זה הטייה שאנחנו מכירים אותה כבר משנות ה-70, שזה בעצם אומר בצורה מאוד ברורה שיש לנו נטייה לשים יותר קשב ולתת יותר משקל לאירועים שליליים בחיינו. אגב, זה די, דברים, רגעים כואבים, אתה זוכר אותם, הם כואבים יותר, מאשר כל רגע משמח. מצוין. גם אנטי מוציא אותנו לפעולה. נגיד סגל, לא הצליח לצאת להפגנות אף פעם בעד נתניהו. אבל אז אמרו לו, זה הפגנות נגד מנדלבליט, ואז הוא יצא. נגד קץ הדמוקרטיה. אני מתקן אותך. אוקיי. אבל זו דוגמה נפלאה לגבי סגל, מה שהבאת כאן עכשיו. כי לא רק שאנחנו נוטים יותר לשים משקל על אירועים שליליים, אירועים שליליים באמת מבחינת התגובות הפיזיולוגיות שלנו, הם מעוררים אותנו לפעולה. ויותר מזה, לאחרונה, בכל המחקרים שנעשו בכלכלה התנהגותית, לא רק שאנחנו שמים יותר קשב לאירועים שליליים, אנחנו נותנים להם משקל כפול. למשל, אנחנו תמיד נעדיף לא להפסיד מאשר לקבל רווח זה בערכו. כלומר, אם אני אגיד לכם, אתם הולכים להפסיד $300 או להרוויח $300, על ההפסד של $300 אתם תהיו עצובים כפליים מאשר על השמחה מה-$300 שהרווחתם. למה זה אבל? אוקיי, למה זה? מכיוון שמבחינה אבולוציונית, כשהמוח שלנו בעצם היה נדרש להחליט למה הוא שם יותר קשב, מה הוא מקודד טוב יותר במוח, אז עדיף לו לקודד טוב יותר אירועים שליליים. כי מבחינת העלות שלהם, אם אני לא יודע שאני צריכה להיזהר מפני נמר, יכול להיות שאני לא אשרוד. זה עלות בעייתית, כאילו, מאשר למצוא אננס. נכון. אז לכן, לא רק שאנחנו שמים יותר לב, גם אנחנו תמיד לומדים יותר מכישלונות מאשר מהצלחות. אבל איפה זה מתחיל להיות בעיה? מתחילה להיות בעיה כי המדיה בעצם עושה על זה מניפולציה. המדיה, אם אתה או אם התחקירנים יצטרכו לבחור האם להראות אירוע חיובי או אירוע שלילי, הם תמיד יעדיפו לתפוס את הקשר שלנו. חדשות, אבל בכלל זה דבר שהוא אירוע שלילי. הרי אני יכול לחזור איתך 120 שנה לאחור, לימי האימפריה של העיתונות האמריקאית, הרסט, כל אלה שעשו עליהם סרטים וכו'. מה הם אמרו? מה אנשים, סיפורי פשע אנשים אוהבים? כי זה דרמטי, זה מתח, זה כל הדברים. סיפורים, אני יודע מה, גם אז זה תמיד עבור רכילות וספורט. זאת אומרת, המקום היחידי שאנשים רוצים חדשות טובות, זה בספורט. אתה אומר שנתניהו בא בטענות, כמה אתם לא מסקרים את ההישגים שלי, אתה אומר לו, אתה לא מבין בתקשורת. תלך לעיתונות, לראשית העיתונות, אנשים רוצים ספורט. נכון, אבל זה מעבר לזה, אתה צודק. אבל התקשורת גם עושה סוג של מניפולציה. כלומר, אם בסוף אתה יכול להיות זה שמחליט, אם העורך מחליט, מה הוא מציג לאנשים מסתכלים ומציגים רק את האירועים השליליים, אז בלי שלאנשים, בלי שלקהל בבית יש שליטה על, והוא מיד יש לו את הרושם, יש לו תמונה שהכל מאוד שלילי. עכשיו, יש מקומות שיש את זה בהם יותר, למשל זה תלוי תרבות, תחשוב על החדשות בארץ. אין אף מדינה בעולם שיש בה חדשות כל חצי שעה. אבל אני רוצה להקשות על המחקר. אפילו תקחי את הוליווד, או בכלל, מה זה סרט? אין סרט שכולו חדשות טובות. אפילו סרטים שנגמרים טוב, חייב להתחיל בהן קונפליקט קשה בהתחלה, אחרת לא אין לך פתרון. בדיוק, אין, אז זאת אומרת, האדם מראש, הקשב שלו, הסיפורי, הנרטיבי, מוטה. הוא מחפש את הקונפליקט, וקונפליקט נמצא במקומות שיש בעיה. נכון, נכון, אבל החידוש עכשיו של המחקר הזה, הרי אמרנו שזה היה קיים משנת 1970, זה היה קיים על קבוצה מאוד קטנה של אנשים ממוצא אנגלוסקסו, ורצו לראות האם זה משהו תלוי תרבות, האם זה משהו שהוא נלמד כתוצאה מתהליכי חברות וסוציאליזציה, כלומר כל הזמן הם מפמפמים לנו לשים לב לאירועים שליליים, או שזה משהו שהוא מוטבע בנו, ואז עשו מחקר על 14 מדינות, ומדדו את המדדים הפיזיולוגיים, כלומר מדדו מוליכות אורית ומדדו את מדדי הזיעה, שזה עולה בזמן לחץ, וראו והראו להם כל מיני סרטונים מה-BBC, ומה שהם ראו זה שכולם באותה מידה, ברגע שהראו חדשות שליליות, מידת העוררות הפיזיולוגית עלתה. באותה מידה בכל המדינות, זאת אומרת, אין הבדל. אין הבדל, אין לנו איך לשלוט בזה. במה יש הבדל? אחר כך, אם שאלו אותך, איך הרגשת? אז יש אנשים שעושים סוג של הדחקה, ואומרים שזה לא השפיע. הייתי רק בורג, אתה מבין? זה נגיד בגלל. איפה את שמה, נגיד, מול חדשות טובות, מול חדשות רעות? איפה את שמה, נגיד, אנחנו מדברים על ענייני תקשורת וחדשות, סיפורים מרגשים. אוקיי. ילדה, נכה, שהצליחה, למרות המגבלות,
תשלימי לבד משהו. זה מזיל, זה קוראים לי להזיל דמעה. כן, אנחנו מתחברים לזה. זה אירועים שהם גם אנושיים וגם סוחטי דמעות. אבל הם גם מתחילים ברע. תראה, זה בסוף מתחיל ברע, נכון, אבל כאן האפקט הוא שונה. כלומר, האפקט הרגשי שמנסים לעשות עליך את המניפולציה, הוא יותר על המקום המרגש, על לגרום לך לבכות, על לגרום לך בעצם ללכת לצד האנושי שלך. אז מה אתם אומרים בעצם, אם אני מבין נכון פה בשבטי כאדיוט הכפר? שכל, בסוף בסוף, אנשים מתעניינים בעניינים שיש להם נגיעה רגשית, וככל שלעניין יש נגיעה רגשית גבוהה יותר, כך רמת העניין שלהם תגבר. לכן הם מתעניינים בדרמות. לא, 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 אני לא, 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 לזה אני לא מסכימה. זה לא בהכרח עניין. יכול להיות שאירוע חיובי יכול לעניין אותנו באותה מידה, אבל זה מין מניפולציה לקשב שלנו. מה יותר עניין את הציבור? אני סתם חושב על זה, כי אירוע חדשתי. זה לא עניין, זה קשב. סתם אני מציע להם, בוא נחשוב, נגיד, הנישואין של קייט והארי, או הלוויה של דיאנה. הלוויה. נכון? כי זה הרבה יותר עוצמתי, זה מסחטת רגש הרבה יותר חזקה. בעניין, אבל זה בדיוק ההבחנה שחשוב לי לעשות פה. בעניין יש לנו שליטה. בקשב זה משהו אוטומטי, זה משהו אבולוציוני. אין לך שום שליטה. אם אני אראה לך אירוע שלילי, אתה תשים אליו מיד לב וקשב, ותיתן לו משקל גבוה יותר, ואתה לא יכול לשלוט בזה. אתה מבין את זה? בגלל זה, בגלל זה אני טיפוס שלילי. לא, לא, ג'יימי נמשך דבר שלילי. רק בגלל זה? רק בגלל זה. זה לא קשור, זה... עצרנו סוף סוף, צריך להגיע לה... אני תוכנתתי ככה... לבודד את הגורם. בשבעת ימי הבריאה, כן? ששת ימי הבריאה. דוקטור לירז מרגלית, תודה רבה לך. זהו, עד כאן תוכניתנו לערב זה. אנחנו מחכים לכם בכל זמן שתרצו, בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב, וגם באתר וביישומון של כאן. לעדכונים שוטפים, עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר.